אנחנו נמצאים במקום שנפל פה מטאור, יום ה-31 ליולי, בדרך לקורי סערה. באנו לפה עם כל המשפחה. זה מטאור כזה גדול גדול שגרם למין ימה כזאת באמצע, ויש פה את הלילי. הנה, לילים. גם מאוד יפים הפרחים של לילים. פה אחד, יש פה שתיים, יש פה שלוש. מקום מאוד מאוד קסום, שקט. יש הרים מסביב, יש כמו הרים מסביב, ובאמצע יש את המטאור. כמובן צריך להראות את הצלם, עבד קשה. הופ, עליו. כדי לטפס לפה, הנה ככה, למטה. לטפס לפה למעלה, יושב. ככה ש... רן? סייטה? תגידי משהו? לא, תגידי כמה מילים. תגידי שלום. אוכל, איפה? שרון, תגידי עוד משהו. שרון אמרה אוכל. שולי? רן, תגיד שלום. תגיד כמה מילים, שומעים אותך ממש טוב פה. אנחנו כל כך רחוקים, אבל שומעים אותך כאילו שאתה נמצא לידי. אני מקליט את זה, תגיד משהו. אני לא צועק. אני נשמע כאילו אני צועק. סבטה, תגידי שלום. שמעתי כל מילה. הנה, הנה, הם מתביישים להגיד, אבל זה בעצם במרחק די גדול. מה, לא שמעתי, מה אמרת? מה אמרת? סבטה, מה אמרת? יופי, בסדר, אני הקלטתי אותך, ביי.